אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שצהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוק עובד צמר, ופונפון לו מחייך, שיחפה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוק סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה, אויה, שכחה היא מדריה. במקרה עבר שם צב, מטריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מטריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל, והגשם חדל. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. Thank you.
יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חייכה, שאלה, מה שלומך? אמרתי, שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת? השמש שמחה, ואני בין קרניים הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים. הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט, בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים.
יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט. על גב גמל, כתבה ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, ניסע כולנו יחד למדבר, אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. ולכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצל השמש, לספר לה ולצחוק שרק דגים יודעים לשתוק. מדוזה סגולה, כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה, גל בא גל עבר וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה, הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה, ואני חבר לה מרחוק כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק.
לו הייתי תמנון. כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון. מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון. יש לי ממשלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים. גדול כל כך שאף אחד לא ישכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות. המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום. בשניים נחמד יותר. כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר. לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם. לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר. לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. חדק של פיל. כתבה ריקי זקן. שמעו סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. וזה סיפור מצחיק, כי האיש ניסה בכל מאודו להתרגל לאף החדש שלו. הביט במראה כל יום, אמר לחדק שלום. בשעת לילה נכנסו הוא והחדק לישון. ובמיטה איש עם חדק, והחדק את האיש מחבק. ובבוקר קם האיש עם חותמו החדש אל החלון ניגש. ראה את השמש, ראה ילדים, אמר החדק בוא יוצאים. איש רגיל, איש רגיל, יצא לטייל ולא חדק של פיל.
פתח את הדלת. ראשון יצא החדק. הציץ ורחרח, ומהפתח יצא האיש שמח. אמרו הילדים, תראו, חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. כמה זמן החדק יישאר, האיש אינו יודע, ועל אף חותמו השונה, הוא אותו האיש הרגיל שהיה הוא לפני. זה היה סיפור לא רגיל, על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. צב אבנר, כתבה ריקי זקן. זה סיפור על צב חבר, שמו אבנר. כאשר הלילה מגיע, הצב אבנר מתעורר. כן, מקרה תמוה, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. אך הצב אבנר, כאשר מגיע הלילה, הוא מתעורר. מביט על השמיים וסופר. כוכב ועוד כוכב, עד שיגמר. כן, מקרה תמוע, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. הצב אבנר בלילה מתעורר. כיף לספור כוכבים, הוא אומר. כל כוכב זוהר, וסיפור לו אחר. צב חבר אבנר בלילה מתעורר. כן, מקרה תמוע, הרי לספור כוכבים זה בלתי אפשרי, זה ידוע. אך הצב אבנר מביט אל השמיים וסופר. שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, הוא לחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים. התלבשתי, יצאתי, בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שוב עצר לידי פרפר, לוחש בקול קטן, הוא כבר מוכר, שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי, שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע נהדר,
יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל הר גבוה, תמצא שם ארסל תלוי בין שני עצים תמרים. שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח.